ראשון לציון, ערב טוב קהל הקדוש, בשם השם נעשה ונצליח. קדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן, בכל הברכות שבתורה ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. במעמד הזה אנחנו נברך בעזרת השם את כל הקהל הקדוש בראש חודש טוב, שיבוא אלינו לטובה ולברכה, לישועות גדולות, להצלחה, ושניחתם וניכתב בעזרת השם השנה הזאת לחיים טובים ולשלום, אמן ואמן. קהל הקדוש, שיעור שהכנו אותו לאחר השיעור האחרון שדיברנו בנושא המכאיב, הלא הכי נעים, בנושא מידת הגאווה, שדיברנו מספר אורחות הדיקים שמיוחס לרבנו הרמח"ל הקדוש, ואמרתי שבעזרת השם אנחנו נתחיל לדבר על הדבר שהקדוש ברוך הוא הכי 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 הרבה, בוא נגיד ככה, לא יכול להגיד את המילה הזאת, אבל זה לא אני אמרתי את זה, זה התורה כתבה את זה, שהקדוש ברוך הוא מתאב את המידה הזאת אפילו עד מאוד, שבהמשך לעמידה של הגאווה, שמי שיש בו את המידה של הגאווה, אז ללא ספק התורה היא כותבת שיש בו גם עליו את העמידה הזאת. השיעורים שלנו הם בדרך כלל, ואני אמרתי את זה גם בפעם האחרונה, היא לא בשביל שאנשים ייצאו מהשיעור הזה דתיים פחות, דתיים יותר, בלשון העם, דוסים או חרדים. המטרה שלי ברוב השיעורים שאני מדבר אותם זה שקודם כל אנשים יפסיקו לעשות דברים רעים. סור מרע ועשה טוב. קודם כל המטרה שלנו ביהדות זה שיהודי יפסיק לצער קודם כל את האבא שבשמיים, ויותר חשוב לקדוש ברוך הוא יותר מהכל, ככה הגמרא אומרת במסכת יומא, קודם כל בן אדם לחברו, שנפסיק לעשות דברים רעים שלא נפגע אף פעם אחד בשני. צילום והעריכה פה היום יתרמו להצלחת כל התורמים וכל המזמינים של הערב, והוא ביקש ממני שבעזרת השם השיעור הזה יהיה להצלחתו. הוא לא רוצה להגיד את השם שלו, אבל הוא אמר שזה יהיה בעזרת השם לרפואת כל עם ישראל ולהצלחה בעסק שלו החדש, שהשיעור הזה בעזרת השם עולה ומופץ לאלפי אנשים ברחבי הארץ והעולם. הוא ביקש שזה יהיה להצלחתו. אז בזכות זה הקדוש ברוך הוא ישלח לו ברכה, הצלחה, בזכות הזיכוי הרבים הגדול, ומי ייתן וזה יעשה לו פתיחת עסק טובה, בזכות ראש חודש אלול הזה, שיבוא אליו לטובה ולברכה, אמן ואמן. אני מודה בראש ובראשונה לאבי קבב שהזמין אותנו לפה, שעשה ימים כלילות עם המודעות ועם הכל. חשוב, חשוב, חשוב. ולמה אני אומר את ההקדמה הזאת? כי השיעור שלי זה בנושא שהוא אחד הנושאים הכי חשובים שיש ביהדות, שזה נושא שנקרא הכרת הטוב, להכיר לבן אדם טובה. אין מצווה ביהדות השבת הטוב, אין מצווה ביהדות החזרת הטוב. מה יש ביהדות? איזה מצווה? הכרת הטוב. ולמה אני אומר לכם את זה? אני רוצה להתחיל בגמרא מיוחדת מאוד, שהיא גמרא מפורסמת, גמרא שזכיתי ללמוד אותה היום מהצד השני וללמוד ממנה מה זה הקדוש ברוך הוא ולמה חשוב לשם יתברך המידה הזאת שנקראת הכרת הטוב. קהל קדוש, גמרא מסכת בבא מציע בדף פ"ד אומרת שהיה אחד שהוא היה גדול הגדולים, קראו לו רבי יוחנן. רבי יוחנן, אומרת עליו הגמרא שהוא היה ללא הדרת פנים. מה זה לא הדרת פנים? לא היה לו מה? זקן. היה בלי זקן, היה מה ככה, איך הוא בכה על זה שלא היה לו זקן, כן? ואומרת הגמרא שיום אחד הוא טבל בנהר, הלך לעשות טבילות, ולרבי יוחנן אומר רבי נשחה היה לו פאות עבות גדולות, ארוכות, יפות, והוא טובל בנהר. ושהוא טובל, עובר מסביב לנהר לא פחות ולא יותר ראש השודדים הגדול, ראש השודדים הענק. ראה אותו, נתן קפיצה לתוך הנהר, ואיך שהוא קופץ ונעמד על ידו, מסתובב אליו, אומר לו, מה זה? חיליך? אומר לו, רבי יוחנן, למי? לגדול הגדולים, ראש האמוראים. ראש האמוראים, שמו ריש לקיש. גדול הגדולים, מסתכל עליו, אומר לו, מה זה? איך קפצת משם לפה? חיליך? לאורייתא. הכוח שלך? זה לתורה. איך קפצת מפה לפה? אתה יכול להסביר לי? אמר לו, הכוח שלי הוא לתורה. אבל היופי שלך, איזה יפה אתה, זה לנשים, אתה יפה כמו אישה, חשבתי אתה אישה, קפצתי לתוך הנהר. אמר לו, נכון, אני יפה, אבל תדע לך שאחותי יותר יפה ממני.
הרבה יותר יפה ממני. אני מוכן, אם תקבל על עצמך, ללמוד איתי תורה, לחזור בתשובה, את מי נותן לך? את אחותי. היא דומה לי קופי. אמר לו, אני מסכים. אומרת הגמרא, ניסה ריש לקיש, לחזור לצד השני, לא הצליח. למה? תש כוחו. כי כל מי שמקבל עליו עול תורה ומצוות, הגוף שלו מתחיל להיות תש, עייף. ואומרת הגמרא, שרבי יוחנן לימד את ריש לקיש, מקרא, לימד אותו גמרא, משניות, הכל, ישב איתו, למד איתו, למד איתו, למד איתו, ימים כלילות. החברותה שלו זה גדול הדור, ריש לקיש, ראש השודדים, לומד עם גדול הדור. איזה דבר ענק זה. וביום שהוא יושב ולומד איתו, הם למדו משנה במסכת כלים. האם פיגיון, האם סכין של מלחמה, האם מקבל תומה או לא? ואם כן, מתי הוא מקבל תומה? אמר לו, אבי יוחנן, מתי שמשחיזים אותו, הסתיימה המלאכה, הוא מקבל תומה. אמר לו, מה פתאום? מתי שהטבלנו אותו, אחרי שהשחזנו אותו, רק אז הוא מקבל תומה. מה אמר לו רבי יוחנן? תקשיבו טוב, רבותיי, תקשיבו טוב. אמר לו, ראש בליסטאי, אתה ראש השודדים. בטח שאתה יודע מה מקבל תומה או לא. אתה מבין בסכינים. בטח שאתה יודע. מה אמר לו ריש לקיש? וזה השיעור שלנו, רבותיי. רבי יוחנן, מה הועלת לי? מה הועלת לי שהזכרת לי את עברי? מה הועלת לי שהזכרת לי שהייתי פעם ראש השודדים? מה הועלת לי בזה? כי שמה קראו לי רבי, שמה הייתי ראש, וגם עכשיו אני ראש, וגם עכשיו אני רבי גדול. רבי ריש לקיש, רבי שמעון בן לקיש, היה ראש השודדים, רבותיי, היה גם ראש האמוראים, היה גדול שהם הגדולים. מה רבי יוחנן נפגע לקח ללב? רבי יוחנן נפגע עמוקות. למה? מה חשבת שצחקתי עליך? מה חשבת שאמרתי לך את זה סתם? מה הועלת לי? מה הועלת לי? אתה שואל אותי, אני ישבתי, למד איתך תורה יומם ולילה, לא עזבתי אותך. את מי נתתי לך? את אחותי. יותר טוב מזה? את אחות שלי הבאתי לך. לימדתי אותך הכל. אומרת הגמרא, רבי יוחנן, חלשה דעתו, הקפיד על ריש לקיש, הקפיד עליו. ריש לקיש נהיה חולה. תקשיבו טוב, באה אחותו של רבי יוחנן, אשתו של ריש לקיש, אמרה לו, רבי, רבי, תמחה לו, אתה מקפיד עליו. על מי? על הבעל שלי, על התלמיד שלך. אני אחותך, הוא ימות, אני אהיה אלמנה. אמר לו, אל דאגי, אני אדאג לך. אני אדאג לך. אבל הבן שלו, הנה תראה אותו, הוא יהיה יתום. אמר לו, השם חולה לי יתומים, אל תדאגי, הוא עוזר השם וחולה לי יתומים. אומרת הגמרא, וריש לקיש נפטר מן העולם. על מי? על הקפדה של מי? של החברותה שלו, הרב שלו, של רבי יוחנן. זה דבר מדהים, רבותיי. רבי יוחנן יכל להחיות אותו גם, אם הוא רצה. רבי יוחנן יכול לעשות גם למחול לו. למה לא מחל לו? רבותיי, תחזיקו את הכיסאות חזק, תקשיבו טוב מה אני אומר לכם עכשיו. זה השיעור שלנו. זה השיעור שלנו. כפויי טובה, מישהו כפוי טובה, הגמרא, התורה אומרת עליו, אין לו תקנה. בן אדם שהוא כפוי טובה, תקשיבו טוב, תיקחו את זה איתכם לכל החיים. בן אדם שכופר בטובה של מישהו עשה איתו, ואין לו הכרת הטוב אליו, הוא בן אדם מסוכן. לא פחות ולא יותר. ואני לא מתבייש להגיד את זה. כי מי שחווה פעם כפיות טובה מבן אדם, יודע בדיוק על מה אני מדבר. מי שפעם חבר שלו כפר בטובה שלו שהוא עשה איתו, הוא יודע בדיוק על מה אני מדבר. והדבר בין הגדולים הכי גרועים בעולם, אתה כופר בטובה של הרב שלך, שהרב שלך עזר לך, הוציא אותך מהמקומות הכי גרועים. יש רבנים ויש רבנים, אבל יש רבנים שהוא כמו שהוא הרב שלך, הוא גם חבר שלך, הוא גם עוזר לך, הוא כמו בן משפחה שלך, הוא איתך בכל הרגעים הכי קשים שבעולם. ואמר רבי יוחנן, אני לא מכיר אותו. אתם יודעים מה קרה לרבי יוחנן אחרי זה? הוא בכה שריש לקיש נפטר, קרע את הבגדים שלו. זיווגו לו, וזה חברותה אחרת. רבי אליעזר בן פדת, עוד גדול אחד, עוד ענק אחד. הוא מקשה קושייה, הוא מתרץ לו. הוא מקשה קושייה, אומר לו, מה זה? זה לא תירוץ טוב. ריש לקישה היה מתרץ לי על קושייה אחת 24 תירוצים.
על כל קושייה שהייתי שואל אותו, היה אומר 24 תירוצים. איה אתה, איפה אתה ריש לקיש? איפה אתה ריש לקיש? בכה, בכה רבי יוחנן, עבדה דעתו עליו. נהיה משוגע. נהיה משוגע. נהיה משוגע. התפללו עליו חכמים ומת. אומרת הגמרא, אתם יודעים מי זה רבי יוחנן? בהמשך של הגמרא כתוב, מתו לו 10 ילדים, הוא לא השתגע. על הריש לקישה, השתגע. 10 ילדים מתו לו. הוא לא השתגע מזה. ממה הוא השתגע? שהלך ממנו החברותא שלו. אבל, תקשיבו טוב רבותיי, רבי יוחנן לימד אותנו כאן דבר גדול, דבר ענק, בשם התלמיד שלו, שזה הלימוד של כל החיים. אף פעם בחיים לעולם אל תהיה כפוי טובה. מה זה כפוי טובה? מה זה כפוי טובה? בן אדם עכשיו מחזיק דלי גדול ביד, והוא פשוט מכסה את הטובה שאי פעם עשית איתו. הוא כופה את הדלי על הטובה, הטובה נעלמת לו מהעיניים. הוא שכח שעזרת לו פעם. הוא שכח שהיית איתו ברגעים הכי קשים שבעולם. ואומר שלמה המלך, אדם בעיקר ולא יבין, נמשל כבהמות נדמו. אם אתה לא מתנהג כמו בן אדם, אומר פה, כי מקרה בני האדם ומקרה הבהמה אחד הוא, הוא אחד. מה הבהמה מזדווקת? גם בן אדם מזדווק. מה בן אדם אוכל ויושן? גם בהמה אותו דבר. אבל מה ההבדל ביניהם? הבדל גדול מאוד. מה? דעת. יש לפיל חוכמה, פיל הוא חכם, הוא יכול להקפיץ על הכדור, בתאילנד הוא מקפיץ. הוא עושה דברים גדולים, הוא עושה דברים ענקיים. אבל מה אין לו? בינה, דעת, מה שיש לבן אדם. יש אנשים, אומר שלמה המלך, חס ושלום, מתנהגים כמו בהמות. למה? שיהיה לך בשורות טובות, כל הישועות, ובהצלחה רבה. יש אנשים, חס ושלום, מתנהגים כמו בהמות. מה הם? כפויי טובה. למה? אני יודע את זה בעצמי, על עצמי אני יודע את זה. כשהייתי ילד, הייתי בן איזה 14-15, היינו הולכים לסוסים ומחליפים להם פרסאות. מחליפים להם שיוכלו ללכת יותר טוב. אתה מחליף לו את הפרסה, אתה לא מחליף לו, כי זה חלק כמו, זה חלק שהוא נפרד מהרגל. כמה פעמים הסוסים בעטו בדוד שלי? כמה פעמים הסוסים בעטו בנו? אתם לא יודעים אפילו. אני בא לעשות לך טוב, מה אתה עושה? בועט בי. בא בן אדם, אתה עוזר לו, מה הוא עושה? בועט בך. נמשל כבהמות נדמו. אותו דבר. בן אדם, אם הוא לא יבין מה זה להיות בן אדם, דבר ראשון, שמבדיל אותך מהבהמה, זה הנשמה הטהורה שהקדוש ברוך הוא נתן, שהקדוש ברוך הוא העניק לך ונתן לך, והביא לך אותה למה? שאף פעם בחיים אל תהיה כפוי טובה אליו. מה אומרים על הבוקר? אלוהי, נשמה שנתת בי טהורה, אתה וראתה, אתה יצרת. למה? למה זה כזה חשוב? כי הנשמה זה מבדיל אותך מלהיות בהמה. מה אומרים על הבוקר? מילה ראשונה? מודה, תודה. אבא, תודה! אני לא כפוי טובה. אבא, תודה רבה שמה הערת אותי. למה? סקר בעולם, 1,000 אנשים, לא על אף אחד מעם ישראל, לא קמים כל יום בבוקר. 1,000, כל יום. דבר מסוכן. להגיד בבוקר, מודה. מילה ראשונה ביהדות. הכרת הטוב, ריבונו של עולם, תודה רבה לך. אתם לא יודעים איזה סיפורים אני שומע, תכף אתם תשמעו בשיעור הזה כמה מעשים. אני אומר לכם, מי שאחרי השיעור הזה יצא החוצה ולא יכיר לחבר שלו טובה ולא יעזור לאנשים סביבו שעזרו לו. עוד פעם אני אומר, אין מצווה ביהדות השבת הטוב. יש מצווה הכרת הטוב. אמר להם משה רבנו, מסכת עבודה זרה בדף A, אמר להם לישראל, כפויי טובה אתם, בני כפויי טובה. ולמה? לרמוז לך שבכל יהודי תבוע בו כפיות טובה. ויש לך מלחמה יומיומית לדחות אותך מזה. תדחה את הדבר הזה ממך. למה? אומר משה רבנו, אתם יודעים איפה אתם כפויי טובה? אתם בני כפויי טובה. מי? האדם הראשון, אומר את הגמרא, היה כפוי טובה לקדוש ברוך הוא. וזה מידה שהשם ירחם יכול להיות באדם שהוא כפוי טובה.
ואמר להם משה רבנו, כפויי טובה אתם, בני כפויי טובה. יבוא עמלק, ככה, הגמרא, המדרש בתנחומה אומר, פרשת בשלח. יבוא עמלק כפוי טובה, שהקדוש ברוך הוא היה איתו, והוא כפר בטובה שלו, יבוא עמלק כפוי טובה, ויפרע מעם כפוי טובה. אתם יודעים מה אני למדתי מזה? מישהו כפוי טובה, הקדוש ברוך הוא מזווג לו אנשים סביבו שמה הם? כפויי טובה גם. שיפרעו ממנו. שיפרעו ממנו. הייתה איזה מישהי, שמעתי את הסיפור הזה, אחד הבחורים מפתח תקווה, הוא סיפר לי אותו, תקשיבו טוב למעשה הזה רבותיי. מעשה, אני אומר לכם, תיקחו ממנו לכל החיים. מי שנשוי, מי שעדיין לא התחתן, תקשיבו טוב למעשה הזה. בחור, ואם אני לא טועה, מצפון הארץ, בחור ובחורה מצפון הארץ, שהתחתנו, השתבח שמו לעד, ההורים עזרו להם עם הבית והכל וזה, והיה חג פסח. ההורים היו מוזמנים לבית של הבת שלהם בחג הפסח, הסעודה, תקשיבו טוב. אחרי החג, כולם היו, הכל זה, הכל פה, הכל שם. הבת התקשרה לאבא שלה להגיד לה תודה רבה שבאו וכיבדו והיו וסמכו וסעדו והכל היה כיף והכל היה שמח והכל היה טוב. אבא, ותודה רבה לך על המתנה שהבאת לנו, אנחנו נשתמש בה, ותודה אבא, תודה רבה לך על הכל. היא שכחה לנתק את הטלפון, היא שמה אותו על השולחן והיא לא לחצה אנד. היי, ביי אבא, ביי אבא, ביי ביתי להתראות. תגידי לי, הבעל אומר לה, תגידי לי, איך את אומרת לאבא שלך תודה? איך את אומרת לו תודה? אומרת לו, למה? הביא לנו מתנה לחג כוס של קידוש ב-20 שקל. לא מתביישת, אני עשיתי היום, עשיתי קניות לחג ב-2,500 שקל. זה המתנה שהוא מביא לי לבית, כוס ב-20 שקל. האבא שמע את זה, נפגע עמוקות, הוציא את הבת מהירושה. אני לא מעניש את הבת שלי, לא, אבל מהכסף שלי הבן אדם הזה לא ייהנה אף פעם. למה? כי הוא חתיכת כפוי טובה. הוא שכח מי עזר לו לבנות הבית הזה. הוא שכח מי עזר לו לבנות, הבאתי לו את הבת שלי, נתתי לו כסף שלא היה לו, נתתי להם את המתנה הכי גדולה בברית, 5,000 שקל, והוא לא שם אותי סנדק וסתמתי את הפה. והוא כפוי טובה אליי ככה. אבותיי, הבן אדם הכי מסוכן עלי אדמות זה בן אדם שהוא כפוי טובה. אני אומר לאנשים שבאים אליי לפעמים, לא הרבה, להתייעץ איתי, הרב, מה אתה אומר על הבחורה הזאת, היא מתאימה לי, היא לא מתאימה לי, מה אתה אומר הרב על הגבר הזה, על הפועל השם, מה אני אומר להם? דבר ראשון, תראו איך הם מתנהגים להורים שלהם, תראו איך הם מתנהגים לאנשים סביבה, הם כפויי טובה. אם היא עוזרת לאמא שלה לפנות מהשולחן כל ערב שבת, אם היא נותנת לה עזרה שצריך, אם היא שוטפת לה כלים, אם היא מתנהגת אליה יפה, אם היא מכבדת אותה, אם כן, תתחתן עם אחת כזאת. אם היא, אתה יודע שיש לה כיבוד הורים טוב, תהיה איתה תמיד. למה? בואו תקשיבו טוב. תקשיבו טוב למעשה הזה, כולכם מכירים אותו. אבל היום אני אדבר עליו מהזוהר. תראו מה התורה שלנו כותבת. אומר לבן הארמי ליעקב, ויאמר לבן ליעקב, מה עשית ותגנוב את לבבי? תגיד לי, למה הלכת בי להגיד שלום? ברחת ככה, הלכתי כולה לעבוד קצת עבודה זרה וישר ברחת לי. איפה הלכת? ותגנוב אותי ולא הגעת לי? הבנות והנכדים, אתה גונב לי את הלב, זה הבנות שלי, זה הנכדים שלי, למה הלכת ככה? ולא נטשתני לנשק לבניי ולבנותיי, אפילו נשיקה לא אמרתי להם, ברחת באמצע הלילה, כלום. אומר לו, ולמה גנבת את אלוהי? למה גנבת את אלוהי, למה? אמר לו, אני? אני גנבתי? אמר לו, כן. מה אמר לו יעקב אבינו? תקשיבו טוב רבותיי, תקשיבו, תעשו את האוזניים שלכם מהפרקסת, תקשיבו טוב. אם אשר תמצא את אלוהיך, לא יחיה.
אם ראית עכשיו, עשית בדיקה פה, אצלי במחנה, בבית, אצל הילדים, באוהל, וראית, חס ושלום, מישהו שגנב לך את הפסל שלך, שאתה כל כך אוהב את הטרפים, הוא לא יחיה. למה? אני סמוך ובטוח, 100%. מי שיוצא מהזרע שלי הוא לא גנב. הוא לא רמאי, הוא לא שקרן, אפילו שהוא הנכד שלך. מבית יעקב לא יכול לצאת דבר כזה. אמר לו, אומר לו יעקב, 22 שנה גרתי אצלך, אוכל, שתייה, לנה, הכל עליי. אני בטוח שממני זה לא, אין דבר כזה. נגד אחינו עקר לך, מה עם עדי וכך לך, ולא ידע יעקב, כי רחל, גנבתה. לא ידע שמי לקחה את זה? רחל, רחל אשתו אהובה, הוא לא ידע את זה, תקשיבו טוב. ואומר הזוהר הקדוש, שלמה רחל נפטרה? בגלל שהיה בה חוסר של כיבוד הורים. אבל אבא שלו עובד עבודה זרה, נכון. ואם תגנבי לו את העבודה זרה, הוא יפסיק. ואם תשבור לאבא שלך את הטלוויזיה בבית, הוא יפסיק לראות את הכדורגל, הוא יפסיק את החושב. ואם אתה חושב, תחזיר אותו בתשובה בכוח, הוא יפסיק? הוא לא יפסיק. הזוהר הקדוש אומר שרחל אמנו נפטרה בגלל שהיה בה כפיות טובה לאבא שלה. על רחל אמנו, אם הזוהר לא כותב את זה, אסור להגיד את זה. כפיות טובה לאבא שלה, שעובד עבודה זרה, קוראים לו לבן הארמי, הארמומי, הבן אדם הכי שרצה לעקור את הכל, רצה להרוג את עם ישראל. לא, נכון, את צודקת, הוא רשע, מרושע, גדול מאוד. אבל זה לא הדרך לעשות ככה, לגנוב לאבא את הפסל בפנים, זה לא הדרך. קדוש ברוך הוא אמר, כבד את אביך ואת אמך, לא משנה מה קורה, בחיים. אני ישבתי, תקשיבו טוב, לפני פחות מחמש שנים, חבר שלי 20 שנה, רבנו אני צריך את העזרה שלך, מה? זה מעשה, אני מבטיח לכם, זה לא תשכחו את זה. רבנו אני צריך את העזרה שלך, מה קרה? אני צריך אותך לאיזה פגישת עסקים. עסקים? באיזה עסקים? נדלן. אמרתי לו, תקשיב, אני לא מבין שום דבר בנדלן. אמרתי לו, הוא אומר לי, אין בעיה. נדלן אתה לא מבין, אבל באנשים אתה מבין? אתה יודע, אמרתי לו, אתה רואה, אני לא רואה בנסתרות. אמר לי, לא, אתה מבין, אבל אני רוצה שתגיד לי אם ללכת על זה או לא. עזוב, ללכת על זה או לא ללכת על זה. אמרתי לו, אין בעיה, אהוב שלי, באהבה, איפה זה? נסענו ביחד, הגענו, הגיעו שני הברנשים על טימקס, כסדה, יורדים, שלום, שלום הרב, מה שלומך, שלום, שלום, ברוך השם, הכל בסדר, יופי, שתבח שם מולד. יושבים ארבעתנו, השותף המוביל מוציא 5 אייפונים מהכיס, 5, אחד אחר, איש עסקים, חייב לפרוס את הרכוש, שירו שהכל טוב. אנחנו יושבים, הוא מביא לי את הדפים, אני מעיין, כאילו אני מבין משהו מזה, לא מבין כלום. מעיין, מסתכל, תקשיבו טוב רבותיי, תקשיבו טוב מה קורה. 5 אייפונים מצלצלים בו זמנית. חמש ביחד. מי מתקשר? אמא שלי היקרה. אמא שלי היקרה. אמא שלי היקרה. אמא שלי היקרה. 5 אייפונים מתקשרים, אמא שלי היקרה. מה הוא עושה? מסנן, 1, 2, 3, 4, 5. טוב, עוד פעם מתקשרת. אמא שלי היקרה, מסנן. פעם שלישית היא מתקשרת, רבותיי, הוא מסנן, מסנן. טוב. פעם רביעית הרגשתי לא נעים, אמרתי לו, כפר עליך, תענה, תראה שלא קרה משהו. שימו לב איך הוא עונה. מה? כן, עכשיו אני לידו, אני שומע מה היא אומרת לו. הפער עליך, הכל בסדר? כן. למה לא באת? אמרת שתבוא את צהריים, הכנתי לך אוכל, חשבתי שקרה לך משהו עם האופנוע, אתה קוראים לאופנוע הזה, אני הראש שלי זה. טוב, אם אני אדבר איתך, אני באמצע, לא, אבל אתה תבוא? היא אומרת, לא, אני אומר לה, כן, אני אבוא, אל תגיע, אני אבוא. טוב, יאללה, ביי, ביי, ביי. חופרת. הפגישה המשיכה רגיל, כאילו לא התחיל כלום, ואני עוד שנייה בוכה. בלב, אני עוד שנייה בוכה. הסתיים, תודה רבה, להתראות, ניקח את המסמכים לעורך דין, נחשוב על זה.
נו, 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 רבנו, נו, מה אתה אומר, נו, נו? מה, מה אתה אומר? אמרתי לו, אתה רוצה לשמוע? אמר לי, כן, בוא תשמע. עכשיו אני אגיד לך משהו, שאולי, אבל רבנו, אתה יודע כמה אני מרוויח? אני, אתה יודע, אני אשפר, אני זה, אמרתי לו, לא רוצה כלום, בוא תקשיב מה אני אומר לך, בוא תקשיב. תקשיבו טוב רבותיי, הוא הולך להרוויח מהעסקה הזאת בשבעה חודשים רבע מיליון שקל. מהעסקה הזאת, רק מהחתימה. אני אומר לו, תקשיב טוב, יש שלמה המלך מאוד מפורסם. מאוד. ותיקח אותו איתך לכל החיים. כל המשיב רעה תחת טובה, לא תמיש רעה מביתו. כל בן אדם שמשיב רעה תחת הטובה שמישהו עשה איתו, לא תמוש הרעה מביתו אף פעם. הבן איש חי כותב, רעה זה שם של מלאכית. היא יושבת לו בתוך הבית, בארוחות ערב, בהרדמות עם הילדים, היא איתו בתוך הבית. למה? כי מי שמשיב רעה, תחת טובה שבן אדם עשה איתך, בן אדם עשה איתך טוב. אין מצוות השבת הטוב, יש מצווה הכרת הטוב. אבל אל תשיב לו רעה! כי כל המשיב רעה תחת טובה, לא תמיש רעה מביתו. ואין זוג בעולם שעשו איתנו טוב כמו מי? כמו ההורים שלנו. ואם עם אמא שלו הוא מדבר ככה, והוא ככה מתייחס אליה בזלזול כזה, ומשיב לרעה תחת הטובה שהיא עשתה איתו כל החיים, גידלה אותו, השקטה אותו, חיסונים, בית ספר, גן, הכל, צבא, דאגה לו, והיא לא הרפתה עד שהוא ענה. והוא ככה מדבר אליה בכזה זלזול, הוא ימכור אותך בחמש שקל. בחמש שקל הוא ימכור אותך, תזכור מה אמרתי לך. אז מה רבנו, לא ללכת על זה? לא, אל תלך על זה. אתה בטוח? בשביל מה הבאת אותי? אמרתי לו. לא ללכת על זה. בטוח? עוד בתוך אחד אני הולך. לא ללכת על זה. אמר לי, אין בעיה. רבותיי, לא עובר כמה חודשים, גילינו שהאנשים האלה הם זוג נוכלים. אתם יודעים למה? כי מישהו כפוי טובה הוא הבן אדם הכי מסוכן בעולם. הוא הבן אדם הכי, הכי, הכי מסוכן בעולם. במיוחד לאבא ואמא שלו. תיקחו את זה איתכם לכל החיים. סליחה? ברוך השם. אומר ספר חובות הלבבות, רבנו בחיי בן פקודה. מה, מה, מה אתה אומר? שימוני. תראה, גם מדבר על האבא, אילה, יוסי. מה, יוסי, אתה מפורסם, אמרו שהתמונה שלך ביוטיוב רצה חזק. אמרו, אין על יוסי, אין על יוסי, אני רואה בתגובות, אמרו, איפה אני איפה? אז אין על יוסי. סתם, אני צוחק. תנו לכם. משפחה עם הכי הרבה הכרת הטוב שאני מכיר. סליחה? נכון, גמרא אומרת את זה. מכבדם במותם יותר מבחייהם. בשביל מה אנחנו... סליחה גברת, בשביל מה אנחנו באים לשיעורי תורה? כדי מה? כדי ללמוד. יש לי כמה שיעורים ביוטיוב שמדברים על כל הנושא של הכיבוד הורים. יש לי שיעור מיוחד שכתוב עליו, מכבדם במותם יותר מבחייהם. שיעור שעשינו אצל אמיר בבית, כן. מכבדם במותם יותר מבחייהם. שיעור שלם רק על זה. שיעור שמדבר רק על איך צריך לכבד את אבא ואמא בעולם הבא. מה עושים ואיך עושים, תאמיני לי. וזה אחד הנושאים הכי מורכבים שיש היום. כי לפעמים הרבה אנשים, לא על אף אחד מעם ישראל, באים אליי בסוף השיעורים. הרב ברכה, הרב ברכה, הרב ברכה, הרב זה, בבקשה, הרב זה, זה. תקוע לי, אני תקועה, אין לי זיווג, אין לי זה, אין לי פה, אין לי שם. אומר, תגידי, את אבא ואמא את מכבדת? יש מישהי שיום אחד יצאתי מפדיון, זה היה בראשון לציון, ששאלתי אותה את זה, התחילה לבכות. אמרתי, למה את בוכה? אומרת לי, אתה לא רוצה לדעת מה אני עושה לאמא ואבא שלי. אתה לא רוצה לדעת. אמרתי לה, בגלל זה החיים שלך ככה נראים. כי אין דבר בעולם נשגב אצל הקדוש ברוך הוא כמו שבן אדם מכיר טובה לחבר שלו. מה הקדוש ברוך הוא אמר? בניי, רק ששלום יהיה ביניכם. הלוואי, תקשיבי, זה נטו, נטו, ישבילך.
רבי שמעון בר יוחאי אומר, הלוואי תורתי עזבו ותוריהם חיבדו. הלוואי, תכבד רק את אבא ואמא, את התורה תעזוב. אבל את אבא ואמא תמיד תכבד אותם, תמיד. כי הם האנשים הכי הכי חשובים בחיים של הבן אדם. ואם בם כפרת ובטובה שלהם שהם עשו לך והעניקו לך, אפילו ההורים הכי במרכאות לא טובים. הם גידלו את הילדים, הם הביאו אותם לעולם הזה, הם עשו בשבילהם, הם הביאו להם, העניקו להם, סתום את הפה. לא, הם עושים לי ככה, סתום. תתרחק, אין בעיה. הרב עובדיה כותב, תתרחק, אין בעיה. אבל אף פעם אל תצייר אותם. איזה מי שאל אותי לפני כמה ימים, אמא שלו באמת, לא על אף אחד מעם ישראל, באמת עושה לו את המוות. תשמעו את זה שאלה, הוא שואל אותי, מותר לי לפגוע ברבנו? אמרתי לו, מה פתאום? שם ירחם בחיים לו. אוי ואבוי. אמא זה אמא, לא משנה. דור אני בכבוד, רבותיי. דור אני במוסר. דור ש... אתה לא, אתה בכלל לא מבין, לא נתפס לך לפעמים, המקרים שאני שומע, לא נתפס לי בראש. אני אומר, איפה, עזוב את היהדות, התורה, איפה הבן אדם שבך? עכשיו מתחילים סליחות, עוד יומיים. עוד יומיים אנחנו מתחילים סליחות בעזר השם, אנחנו עושים פה סליחות ברחוב הארז 15, מי שגר פה יכול גם לבוא באהבה גדולה. אנחנו עושים פה, מה המילה הראשונה שאומרים של הסליחות? מה אומרים? בן אדם. בן אדם. קודם כל, מה תהיה? בן אדם. אחרי זה, דבר איתי, תמחל לי, תעזור לי השם. אבל מה תהיה קודם כל? בן אדם. זה המילה הראשונה. זה השיעור של, הבאתי לכם טעימה מהשיעור שאני יוצא במושב תנובות, בעזרת השם שזה יהיה מחר, בנושא חודש אלול. מילה ראשונה שיוצאת לבן אדם מהפה, בחודש אלול, על ההתחלה, בן אדם. לא דתי, לא שבת, לא תפילין, לא זקן ולא ציצית. מה? בן אדם. קודם כל הקדוש ברוך הוא, מה הוא מחפש שנהיה? בני אדם. אתה יודע, אבי אברהם, תקשיב. למה ככה, אני אומר לכם את זה, ולמה הכנתי בכלל את השיעור הזה? זה אחד מהבקשות של הבחור שהוא תרם גם את הצילום היום, אבל גם כי משהו הפריע לי מאוד ביומיים האחרונים. אחד הבחורים שאני מכיר אותו, הוא כעס עליי. למה? כי הפריע לו שאמרתי לו שהוא חייב להפסיק לבגוד באשתו. שהוא חייב להפסיק לעשות דברים שמצערים אותו. ומצערים גם את הבית שלו. ועושים לה דברים רעים. הוא כעס עליי על זה. למה? כי אמרתי לו את האמת. הוא עדיף ללכת לקמאות, לכל מיני אנשים קבליסטים, שיפתחו לו בזוהר, וירו לו, וזה, ולשלם כסף. ולשנות השם, ולהוסיף שם, אבל שאמרתי לו את האמת שאני רוצה לעזור לו בחיים, ולשנות לו קצת מהחיים שלו, והמרה השחורה שהוא נמצא בה, והדברים הכי גרועים, הוא כעס עליי. אתם יודעים מה זה? כפיות טובה. כי במשך כמה שנים טובות אני איתו, ואני לא מעיז להעיר לאף מישהו, בטח שלא קרוב אליי. אבל שבאתי ואמרתי לו את הדבר הזה, אמרתי לו, תקשיב, אתה חייב להפסיק לעשות את זה. זה הדבר שהורס לך את כל החיים. זה דבר ש... בונה, אתה יודע, עם הפה הזה שאתה מנשק את מה שאתה מנשק ואת האיכסה ועם הידיים האלה במה שאתה נוגע, אתה מנשק את הילדים שלך אחרי זה. אתה מחבק אותם. אתה יודע מה זה? אתה מטמא אותם. אתה נוגע באישה שהיא לא אשתך, אתה מעביר את כל הטומאה עליהם. עם הפה הזה שאתה אתה הולך אחרי זה ונותן שיקה לילדים שלך. אתה משוגע? הוא כעס עליי קצת. הוא כעס. אבל זה היה שווה את זה. אתם יודעים למה? כי אחרי איזה כמה שעות הוא התקשר אליי. אמר לי, רבנו, אכילה שככה אמרתי. אמרתי לו, אין מה מכילה. אתה יודע שכל כולי זה טוב, רק אליך שיהיה לך טוב. למה? כי יש לי הכרת הטוב אליך. כי עזרת לי שהייתי צריך, ושלא ביקשתי, אבל שעזרת לי שהייתי, שבמצב הכי גרוע שאי פעם הייתי, אתה באת והיית שם. יש לי הכרת טוב אליך, מה אני רוצה שיהיה לך? טוב, לא רוצה שיהיה לך רע. לפעמים שאתה בא ואתה אומר משהו לבן אדם שזה לא נשמע לך, שזה לא נשמע לו קצת, הוא נפגע. אל תיפגע, צדיק שלי, זה לטובתך. אומר העבוד רבי נתן, יש לך חברים, מקצתן מוכיחים אותך, מקצתן משפחים אותך, סנה,
את המשבחים. תשנא את מי שאומרך, אתה גדול, אתה תותח, אשריך, איזה יופי, תמשיך, כן, איזה פה. לא, מה אומרך? שנא את המשבחים ואהוב את המוכיחים. שהמשבחים, מה עושים? המשבחים מוציאים אותך מהעולם הבא. לא גורמים לך להשתנות, אתה תישאר בדיוק כמו שאתה. והמוכיחים עוזרים לך תמיד להשתנות. כי הם אוהבים אותך באמת. הם רוצים שיהיה לך טוב באמת. שתאהב את הקדוש ברוך הוא ואת המצוות באמת. מה המטרה שלי שאני בא לפה? שאנשים יאהבו לעשות מצוות, אבל שקודם כל יפסיקו לעשות עבירות. הכי חשוב. זו המטרה של כל השיעורים. אומרת הגמרא, כל המצער בני אדם, חס ושלום הצטערו בניו. תדעו לכם אבותיי, כמו שאמרתי את זה ממקודם, בן אדם שהוא כפוי טובה, מזווגים לו גם אנשים שיהיו סביבו כפויי טובה. אם הוא היה כפוי טובה לאנשים סביבו, יזווגו לו מנהל, שהמנהל הזה לא משנה מה תעשה בשבילו, זה אף פעם לא יספיק לו. יהיה לו מפקד, שהמפקד הזה לא משנה מה תרטר אותך כל היום, מה הוא יגיד לך בסוף? מה עשית? לא עשית כלום. מה הועלת לי? לא הועלת לי בשום דבר. מה עשית? כלום. מה לא עשיתי כלום? הרמתי, עשיתי, הייתי, שמעתי, הייתי, מה לא עשיתי כלום? אני חייל הכי טוב פה. לא נכון, אתה חייל הכי טוב פה. אתה מסכים איתך. אבל כולם כמוך, כולם עזרו לי באותה מידה. אך איזה כואב זה לשמוע את זה, אתם יודעים למה זה? כי היית כפוי טובה. לך תחפש עם מי היית כפוי טובה. ככה זה בחיים לא אחזור אליך, לעולם. אני יודע. יש תשובה על זה? בטח, ברור, על הכל יש תשובה, על הכל. אתם יודעים ממי הכי מתאכזבים? הכי הכי מתאכזבים בעולם. אתם יודעים ממי? מהקרובים. ממי? מהקרובים. מהקרובים, אשריך. מהקרובים אתה הכי הרבה אתה יכול להתאכזב. הכי הרבה. מאח, מאחות, שהיית איתם, שלא היה מה לאכול, היית שם בשבילהם, נתת להם, הלכת, עזרת להם בעוד מקומות, העברת להם את הבית, נתת להם, היית שם כל הזמן, שמעת אותם שהם בחו, עשית בשבילהם הכל, הכל, מהכל, מהכל. מהאנשים הקרובים הכי, הכי, הכי כואב, הכי כואב להתאכזב. יש, אומרת הגמרא, אומר הנביא, יש שלוש פשעים שהקדוש ברוך הוא לא מוכל עליהם עד היום. מה זה? חטא האדם הראשון, חטא המרגלים, חטא העגל. מה משותף לשלושתם? כפיות. כפיות טובה. המרגלים ראו את הארץ, מה אמרו על הארץ? ארץ אוכלת יושביה! מה פתאום? ראינו שם אנשים מתים! מה משותף לעגל? מה היה עם העגל? הם קיבלו את התורה, קיבלו את התורה, ומה אמרו לקדוש ברוך הוא? אלה אלוהיך ישראל. אמרו על העגל, זה האלוהים. זה לא כפיות טובה. והאדם הראשון כפר במי בטובתו? של הקדוש ברוך הוא. נתתי לך עץ הדעת טוב ורע. ומה בחרת בסוף? ברע. אבל מה נתתי לך גם? טוב. ומה בחרת? ברע. שלושתם ביחד, שלושת הפשעים האלה, מה משותף להם? כפיות טובה. תראו כמה הקדוש ברוך הוא, כמה זה חשוב לו שבן אדם יכיר טובה. לא ישיב טובה, יכיר. הגמרא אומרת במסכת סנהדרין, שלושה מלכים וארבעה אדיוטות, אין להם חלק לעולם הבא. יש מלכים שאין להם חלק לעולם הבא. תקשיבו טוב מי. מנשה מלך יהודה, אמון, יויקים ויורבעם בן נבט. יש מחלוקת על מנשה מלך יהודה, אבל זה לא השיעור שלנו. אומרת הגמרא מסכת סנהדרין, מה הם עשו? מנשה חוץ מכבודכם, היה הורה כל יום 1,000 אנשים. סתם בא לו. בא לו, כיף לו, הורג. מלך של ישראל. לקח צלם, העמיד אותו בהיכל. בהיכל של בית המקדש. תקשיבו טוב. צלם, שם אותו בתוך ההיכל. פרס ספר תורה על הרצפה. לא דרך עליו. בראשית ברא אלוהים, מחק את המילה אלוהים. אני אלוהים. אני השם, מה קרה לכם? אני. לקח, חוץ מגבותכם,
ואני לא זוכר אם זה אחותו או אמא שלו, לקח את אמא שלו, עשה איתה את המעשה. עם אמא שלו! אומרת לו אמא שלו, חוץ מכבודכם, כלום יש לך הנאה ממקום שבאת ממנו? מה אומר לה, אמא, אני לא רוצה הנאה. אני רוצה להכיס אותו. זה מה שאני רוצה. המון היה עם אחותו. מה זה גילוי עריות, עבודה זרה, שפיכות דמים, הכל היה. עד שבא המלך, יויקים. אמר להם, אתם לא יודעים להכיס את הקדוש ברוך הוא, חוץ מכבודכם. אתם לא יודעים להכיס אותו. זה לא מכיס אותו בכלל. זה לא מכיס אותו. אתם יודעים מה מכיס אותו? בוא בוא. פתח את בית האוצרות, המלך יויקים. ולא היה פלורסנט, לא היה. מה הייתה שמה? אבן. מטיל זהב, איזמרגד גדול כזה, שאיר את כל החדר. לקח את המטיל זהב הזה ביד ואמר לקדוש ברוך הוא, אתה רואה? אני לא צריך את השמש שלך. תראה איך זה מאיר לי יפה. זה הכיס את הקדוש ברוך הוא. בגלל זה הוא נענש. לא בגלל היה עם אמא שלו, אחותו, זה לא מה שמכיס את השם. אתה כופר בטובה שנתתי לך. את השמש הזאת שמאירה כל יום, בזכותה אני חי. הביא הביאור מתוק מדבש רבי דניאל פריש על בן אדם שהוא כפוי טובה, תדעו לכם, זה נובע ממידת האכזריות. מישהו כפוי טובה, יש בו גם את מידת האכזריות. כי כל זה שבן אדם יש לו הכרת הטוב, זה בגלל שהוא רחמן. יש לו חמלה לבן אדם שעומד מולו. שהוא לא כופר בטובה של חבר שלו. שהוא תמיד לא ישכח את מה שחבר שלו עשה בשבילו. מידת הרחמים באה עם הכרת הטוב, ומידת האכזריות באה עם מידת הכפיות טובה. כי מישהו כפוי טובה יכול להיות אכזרי לבניו, לבני בניו, לאשתו, לחמותו, לחמיו, לאחותו, לאבא שלו, לאמא שלו ולאשתו. תמיד תזכרו את זה רבותיי. אף פעם בחיים לא להיות כפוי טובה לאף בן אדם. כי הדבר הזה יכול להוליד דברים רעים מאוד באדם. ואין דבר שיכול להכעיס כמעט את הקדוש ברוך הוא שבן אדם הוא כפוי טובה, שאין לו הכרת הטוב לחבר שלו. כי אומר החתם סופר, הפנינה של היהדות, הכתר על הראש של כל בן אדם ביהדות, מה זה? הכרת הטוב. חובות הלבבות אומר, וכתבתי את הספר הזה שיהיה הכרת הטוב לקדוש ברוך הוא. מתוך הכרת הטוב אליו. כי כל היהדות הזאת זה רק שיהיה מה? הכרת הטוב. רבותיי, דיברנו על הכרת הטוב להורים. דיברנו על הכרת הטוב לאחים, דיברנו על הכרת הטוב לרב שלך. עכשיו בוא נדבר על הכרת הטוב לחברים. היה מעשה מצפון הארץ, שאני אומר לכם, זה אחד המעשים הלא פשוטים שאני שמעתי אותם בכלל בכל השנים האחרונות. לא אגיד איפה זה היה, אני אפילו מקצת מכבודם משנה מהמעשה הזה, ואני רוצה שמהמעשה הזה רק נתחזק. לא ניכנס חד שלום לעצבות, לא ניכנס לכל מיני מקומות שלא צריך להיכנס אליהם, אלא רק נחשוב ונלמד ממנו. כמה, כל מה שדיברנו כל השיעור הזה, על בן אדם שהוא כפוי טובה, יכול להיות בן אדם באמת מסוכן. לפני כמה שנים טובות, הגיע אליי המעשה הזה בין שני שותפים, שאחד היה עמיד מאוד, לא אגיד עשיר, אבל עמיד מאוד, לא מעט כסף, ואחד, לא נגיד חבר שלו, אבל אחד האנשים שלא היה להם כסף, אבל הוא ידע לעשות ביזנס טוב. אמר לו, תקשיב, אני מוכן לקחת אותך איתי, תהיה שותף שלי בהכל, במה שאתה רוצה. אבל הדבר הכי חשוב לי בעולם, מה זה? אמינות. שאף פעם לא תפגע לי באמינות. אף פעם שלא יהיה חוסר אמינות בינינו, לעולם. אמר לו, אם תשאל עליי ברחוב, אחד השמות הכי גדולים שלי זה שאני בן אדם אמין. תשאל עליי, אין בעיה שתשאל עליי. תבדוק, תראה, השם השני שלי זה אמנון. למה? אמינות. אני אמין, אל תדאג.
והם התחילו לעבוד ביחד. הבחור העמיד הגדול העשיר את הבחור השני, כמעט באותו מצב כמו שלו, אותו דבר. והם חיו ביחד, מרוב שהם נהיו חברים טובים, כאלה טובים, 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 טובים. הם בנו בית ביחד, דופלה כזה. זה יש לו בית פה, זה יש לו בית פה, ויש להם בריכה משותפת, ביחד. שם ירחם. בוא נגיד שהבריכה הזאת לא... כן, זה אנשים, מה שנדבר עכשיו זה אנשים שהם רחוקים, הם לא מבינים מזה, אבל גם אנשים רחוקים צריך שיהיה להם את הדבר הזה. את המידה הזאת של הכרת הטוב, חייב את זה. והבחור שסיפר לי את זה אמר לי, תקשיב רבנו, השם עדי שאני מספר לך מילה במילה. הם היו חברים טובים, גרו אחד ליד השני, הכל היה טוב. כמה שנים טובות הם בנו עסק עצום וענק ביחד. יום אחד הבחור העמיד קולט שמשהו לא בסדר עם החבר שלו. קולט דברים שהם לא בדיוק הכי אמינים שיש. מסתכל, הוא בודק. עכשיו, זה בחור עם הרבה הרבה כוח. חוץ מאשר כסף, יש גם כוח. תקשיבו טוב, רבותיי. חוץ מאשר הרבה כסף, יש לו גם כוח. הוא שם עליו בלש פרטי. שם האזנות איפה שצריך, באוטו שלו, איתו, זה, הכל. אתם לא תאמינו מה הוא גילה. הוא סיפר לי, הבחור שסיפר לי את זה, שהוא סיפר לו את זה, הוא אומר לו, אני הייתי מוכן לגלות הכל. רק לא את הדבר הזה. הייתי מוכן שיגידו שהוא גנב אותי. שהוא עשה, שהוא דפק ממני 2 מיליון שקל. לא הייתי רוצה למות כמו עכשיו. הוא גילה שהוא הולך עם אשתו. הוא גילה שהוא הולך עם אשתו. כמה זמן? 1.5 שנה. פלוני, למה אתה לא בא היום? אנחנו יושבים כמה חבר'ה, יש משחק טוב, יש זה, יש זה, יש זה. לא, אני חייב ללכת. לאן הוא היה הולך? לאשתו. פלוני, למה אתה לא בא היום? איפה אתה? אנחנו הולכים לשחק כמה חבר'ה, יש שם ערב פה כזה. איפה אתה? למה אתה לא בא? לא, יש לי איזה עיסוק, אני נפגש עם מישהי. המישהי הזאת זו אשתו. אנחנו השתגענו? זה דור מטורף! זה דור שהוא, אני, אתה כבר לא יודע איפה לשים את הראש היום. יום שלם לא אכלתי ששמעתי את זה. איפה אפשר עוד להגיע? לאן עוד אפשר לרדת? אתם יודעים מאיפה זה נובע? מי הרים אותך בהתחלה? מי נתן לך? מי היה איתך? בן אדם שהוא כפוי טובה, תזכרו את זה, קהל קדוש. הוא בן אדם מאוד, מאוד. מאוד מסוכן. כי הוא כופר בטובה של מי שהכי עזר לו. הוא אומר, הייתי מוכן לגלות הכל. רק לא זה. רק לא זה. לא רוצה להרחיב מהסיפור הזה יותר מדי, אבל שתדעו לכם, שתיקחו את זה לכל החיים. בן אדם שעזר לכם, אף פעם אל תהיו כפויי טובה אליו. אף פעם אל תהיו רעים אליו. תישארו בהכרה. צריך להישאר בהכרה, אבל שמה היה לך תמיד? הכרת הטוב. למי שתמיד היה איתכם, תמך בכם, עזר לכם, הוציא אתכם מהמקום הכי חשוב שיש. עניות שבאה על בן אדם, בן אדם חשוב כמת, אומרת הגמרא. 3 חשובים כמתים. אף פעם אל תשכח את זה. החברה שלך עזרה לך, היא שמעה אותך שהיה לך קשה, היא הייתה איתך, רק על אוזן קשבת. מה חובות הלבבות כותב שבן אדם נותן, רק אוזן קשבת, רק שהוא הקשיב לך, רק שהוא היה איתך ברגעים הקשים, לא שהוא נתן לך כסף או הביא לך מהממון שלו או שעזר לך בדברים אחרים, רק על אוזן קשבת. כמה בן אדם צריך לתת לבן אדם שהוא היה איתך, ששמע אותך, שהיית בא ובוכה לו, שהוא שמע אותך במצבים הכי קשים שיש, שתמיד יהיה לבן אדם הכרת הטוב על כל בן אדם. יש פה אנשים בקהל הקדוש הזה שאני מכיר אותם מעל 20 שנה, והם איתי כל הזמן, וכל פעם שהייתי צריך עזרה הם הראשונים לעזור. גם אם לא דיברנו 0.5 שנה בטלפון, אני צריך משהו, טק, ישר. למה? שיש כבוד הדדי לעולמים וניכר בבן אדם הזה. אתם יודעים מה הזוהר אומר?
שהמידה הזאת מרוב שהיא רעה כפיות טובה, היא עוברת איפה? בגנים של הבן אדם. אם אתה כפוי טובה, גם הילדים שלך יהיו כפוי טובה, אל תדאג. יש מישהי גם מאזור צפון הארץ, תקשיבו טוב, מישהי מאזור צפון הארץ, במשך 5 חודשים היא הייתה מתקשרת אליי. רבנו, תברך אותי, שהבנות שלי יחזרו לדבר איתי, בבקשה רבנו, בבקשה, תברך אותי. אמרתי לה, אני לא יכול לברך אותך, לבקש מהרב, הרב יברך אותך, אני, מי אני בכלל שאני אברך אותך? לא, כל ערב שבת היא הייתה מתקשרת. יש לה 10 ילדים, 2 לא מדברים איתה. למה? מה קרה? הכל בסדר איתך? אתה יודע איזה אמא טובה אני, וכך אני מעניקה, וכך אני נותנת, ואני סבתא טובה, והכל טוב אצלי, והכל 10, והכל מצוין, והכל טוב. אתם יודעים, אני ניסיתי לעזור לה. אני שאלתי אותה כל מיני שאלות, עד שיום אחד הקדוש ברוך הוא נתן לי לשאול אותה את שאלת המיליון דולר. שאלת מי רוצה להיות מיליונר. זו השאלה. תגידי לי, איך היו יחסים עם אמא שלך? אומרת לי, וואלה, מעולים. ועם אבא שלך? אומרת לי, עם אבא שלי לא דיברתי 22 שנה. עד שהוא נפטר. וגם שהוא נפטר, אפילו לוויה לא הלכתי. 22 שנה. יש לך 2 בנות שלא מדברות איתך. היא דיברה מקודם על הכרת הטוב להורים, לכבדם במותם, יותר בחייהם. תדעו לכם שהדבר הראשון שכתוב ללכת לעשות בהלכה בערב יום הכיפורים, זה ללכת לבקש סליחה ומחילה מההורים. אפילו 1,000 פעמים. בן אדם, אתה הולך אליו פעם אחת, הוא לא מוכל לך, יופי, אתה שולח אליו עוד מישהו. תגיד לו שימחה לי. לא עזר? עוד פעם. לא עזר? עוד פעם, וזה הפעם האחרונה. אחרי זה אבון עליו. אבל אמא ואבא, 1,000 פעמים. ואוי להם לילדים, השם ירחם, מי שיש לו עוד הורים, אוי להם אם ההורים שלו יקפידו עליו, אוי להם. אוי לו ואוי לנפשו אם אבא שלך, אוי שלך מקפידים עליך. אוי לך. כי הקפדה של ההורים זה הקפדה הכי קשה שיש. כי הם האנשים שהכי נתנו לך, כי הם האנשים שהכי עזרו לך, כי הם האנשים שהיו הכי איתך בכל המצבים, ובהכרת הטוב הם צריכים להיות תמיד הראשונים. מספר אחת. ומי שלא כזה, ולא היה חד ושלום, אני אומר את זה להרבה אנשים, לפני שאתה שואל את עצמך במה הרב, במה אני אתחזק, תתחזק בהכרת הטוב. לך תראה במי פגעת. לך תראה למה זה סגור לך, למה זה לא נתפס לך, למה אין לך ולמה יש לך. לך תסתכל קודם כל במי פגעת, במי מקפיד עליך, במי ישבת לו רעה תחת הטובה. בן אדם עשה איתך טוב. אתם יודעים שלפני שהייתי פה, ועכשיו אני הולך לעוד מקום, אבל לפני שהייתי פה, השתבח שמו לעד, איך הוא שימח אותי הבחור הזה. נתתי שיעור ב... הזמינו אותי לקביעה של המזוזה אצל באמגרף, ראשון. ודיברתי שם גם על הכרת הטוב. אמר לי מישהו, רבנו אתה מדבר על זה, ואני בלייב. מתקשר לבן אדם, סליחה, אני שולח לו הודעה, שאני אבקש ממנו סליחה ומחילה על מה שעשיתי לו. לא ידעתי שזה כזה גרוע. לא ידעתי שהדבר הזה כזה גרוע, עד ששלמה המלך אומר, מובטח לך, הקדוש ברוך הוא חס ושלום הביא עליך במרכאות כללה של החיים. לא תמיש רעה מהבית שלך אף פעם. כי אתה השבת לבן אדם מישהו על כזאת טובה שהוא עשה איתך, עשית לו מה? כזה רע. רבותיי, השיעור הזה, תיקחו אותו איתכם לכל החיים. שיהיה לכם תמיד הכרת הטוב לאנשים שעזרו לכם, שהיו איתכם. אני הולך בדרך של הרב שלי. אני הולך תמיד בדרכו. עכשיו, השתבח שמולד, שנולד לך ילד, ואני הייתי עד במצב הזה. נולד לך ילד, רק אבא שלך יישב סנדק. אף בן אדם אחר לא. לא הרב שלך שקרו לפני 3 שנים, ולא לפני 4 שנים, רק הרב שלך יכול לשבת סנדק. לא אף בן אדם אחר. מה, אבל הרב, אבא לא שומר שבת. גם אתה לא היית שומר שבת פעם. תושיב אותו. מה, אבל הרב, סגולה. סגולה, יש צומת סגולה, לך לשם. תושיב את אבא שלך סנדק. הוא חיכה לבן אדם, לנכד הזה 20 שנה, שהוא יבוא ושהוא בא, אתה מושיב מישהו שאין הכרת טוב, אין הכרת הטוב יותר גדולה מזאת, אין. דרכי שלום. אין, משום מה? הוא למדו דרכי שלום.
כל מילה שנייה דרכי שלום. ספר עולה מן המדבר אומר שבן אדם שנולד לו ילד, אפילו אבא שלו לא שומר תורה ומצוות, יושיב את אבא שלו סנדק לקרבו לשכינה. ככה הוא כותב. שאליהו הנביא בא, הוא מקרב את כולם לקדוש ברוך הוא. למה? הוא לקח מהם את כל מה? כל העבירות. אוטומטי בן אדם עושה התקרבות והשתדלות להשם יתברך. קהל קדוש, תודה רבה לכם ששמעתם אותי. תודה רבה לכם שהיית איתי. תודה רבה לכם שבאמת, באמת, באמת, שבאתם היום, השתבח שמולד, הרבה, הרבה, הרבה יותר אנשים הפעם האחרונה, שאני לא אשכח איזה מישהו פה, אבל יש פה חבר'ה שגם באו מרחובות, גם באו מרמלה, גם באו מכל מיני, השתבח שמולד, שבאו, שמעו, אין על מה, שבאו ושמעו, ובסיום השיעור, בעזר השם, יהיה פה סעודת ראש חודש, אנחנו מבקשים לא ללכת, הכינו אותו פה, אבי קבב, השתבח שמולד, הכינו אותה ברוב עם, אדרת מלך וקיעד המלך, אז אנחנו מבקשים שאף אחד פה לא ילך, אלא ישבו ויוכלו ויסעדו ויברכו את הקדוש ברוך הוא, כי הוא זן ופרנס לכל, שאין הכרת טוב יותר גדולה מזאת, להתחזק בדבר אחד, להגיד תודה לאנשים שעזרו לך, והכי חשוב, לא שאלתם עצמכם למה זו כזאת קרה גדולה? תגיד לי, מי עזר לך? מי שלח לך את הבן אדם הזה שעזר לך? מי? קדוש ברוך הוא. קדוש ברוך הוא. ברור, זה השיעור הבא של הסליחות. לשחרר. לשחרר. מחילה רגע. לשחרר, בדיוק. לשחרר, לשחרר, לא להקפיד. במיוחד בחודש הזה של הסליחות. אדון הסליחות, הוא רוצה שגם נלך לבקש סליחה אחד מהשני. דבר אחרון, קודם כל להודות לבית כנסת הקדוש הזה, אחוות בית יעקב, בעזרת השם. תודה רבה לאגבאי, ליצחק לוי בעזרת השם. תודה רבה לו, נגיד להם חיות כפיים על זה. ולאבי קבב וליוסי אבא שלו שהכינו פה את כל הבית כנסת ותלו את המודעות בעיר ואת הסעודה. ותודה רבה גם למי שתרם את הצילום ואת העריכה שיש לנו היום. שהקדוש ברוך הוא ישלח לו ברכה, הצלחה בעסק החדש, ושיהיה לו, ושיהיה רפואה שלמה לכל עם ישראל, שבזכות זה מה שהוא ביקש. דבר אחד אחרון, מי שרוצה להזמין שיעור תורה, בין לבית, בין לבית כנסת, בין לשמחות טובות, יכול לעשות את זה בטלפון שאני אתן אותו עכשיו, 052-977-1033, שוב אני אגיד את זה, 052-977-1033. קהל קדוש, תודה רבה לכם שוב פעם. אנחנו עכשיו נקריא את כל השמות שהכינו פה, השתבח שמולד, מגילת אסתר. בעזרת השם אנחנו רק נשחרר פה את כולם ואני אקריא את כל השמות, אני מבטיח, אל תדאגי, אני מבטיח, אני אקריא את כל השמות. קהל הקדוש, ושוב פעם יוסי יקר, תודה רבה שהזמנתם אותנו. מי ייתן, מי ייתן בעזרת השם, ואנחנו ניפגש רק בשמחות טובות ובראשי חודשים, ושהקדוש ברוך הוא יביא את משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש. גדל ויקדש ורבה. אמן.